שלום לכולם, כאן מישל מ-PC גלקסי, והיום אנחנו הולכים לקבל סקירה על נייד. אז ככה, האמת שקיבלנו את המוצר הזה, שזה למעשה הנייד של MSI, לא ידעתי יותר מדי איך לגשת לזה, כי זה פעם ראשונה בסך הכל שאני כן מסקר נייד. אבל אני כן הולך לדבר על הפיצ'רים ועל הקי פיצ'ר שיש למעשה בדבר הזה, כדי לבדוק ולהקיע עליכם, עלינו בתור הצרכנים, אם לקנות, לא לקנות, לבחור, לא לבחור, או בכלל לקחת כאופציה. אז ברמה העקרונית, מה שאנחנו מדברים פה על זה מעבד i7-6700HQ, כאשר מדובר פה על הדגמים בניידים שהם לא חסכנים בחשמל, מה שאומר שהם זללנים בחשמל, אבל בהתאם גם כן טובים בביצועים שלהם. כרטיס המסך זה 960M, אמנם זה לא המעיץ הגרפי הכי חדש והכי חזק שיש, אבל אני חושב שבניידים לפחות למשתמש הרגיל הממוצע זה די ויותר, ואין כל צורך מעבר, אלא אם כן כמובן אתם גיימרים כבדים או עושים עריכות כבדות למיניהם. בכל אופן, מדובר פה על ה-MSI, כאשר הדגם זה ה-PX60, כאשר מדובר פה על ה-P-Series, P-Series זה הפרסטיג' היוקרה שלהם, שפה הם שמים דגש רב על עיצוב, לוק ובאמת סטייל, זה דבר שהוא לא ממש לא נפרד מהמחשב הזה, שזה חשוב לו פחות לפי דעתי. בואו נעבור ככה קצת על החלקים מבחינה ויזואלית כדי שתבינו למה אני מתכוון. קודם כל יש לנו רמת גימור, כמו שאתם יכולים לראות בכל כיוון, איפה שלא תסתכלו יש לנו בצבע שכסוף, כסוף לא בוהק מדי, עדיין יפהפה, נותן לכם את ההרגשה הזאת של משהו טוב, כמו השעון החדש שאתם קונים ואתם אוהבים את הגלר שיוצא לכם מההשתקפות בשמש, ממש אפשר להרגיש את זה במחשב מבחינה חיצונית כמובן. ובאמת כל הניואנסים הקטנים, כאשר מדובר פה על הפד עצמו של העכבר, הוא באמת מרגיש נעים, סולידי, מחליק לא בצורה יותר מדי חלק, יותר מדי, זה זורם בסופו של יום, זאת אומרת זה לא מרגיש שזה שהאצבע נתקעת איפשהו, שזה חשוב לא פחות, ואין יותר מדי קשקושים על זה, זאת אומרת, זה חלק לגמרי. מצד אחד הייתי רוצה להיות איזשהו פס שמפריד אולי בין המכה שמני לשמאלי, אבל זה, שוב פעם, זה מאוד אינטואיטיבי כשמשתמשים בזה, ולא הרגשתי צורך באמת לחציצה הזאת, אבל תשמעו, בסופו של יום זה נחמד לדעת וכיף שיהיה. לא שאני ממליץ להשתמש בזה, כן, יש עכבר אלחוטי וכל מה שצריך מסביב. דבר שאני, שכן צועק, דבר ראשון שמדליקים זה המקלדת. איך שמדליקים אותה באמת, אנחנו מסתכלים פה על מקלדת שהיא מוארת בצבע כחול, מה שמתאים לכל הערכת נושא של הצבעים לפי דעתי, וזה דבר שהוא ממש ממש יפה. עכשיו, אחרי שדיברנו קצת על ויזואליות וקצת מה שמסביב, בואו נדבר קצת על נתונים טכניים, קצת מסך, קצת מקלדת, איך היא עשויה, וביצועים, כמו שזה מעניין, כמו את כולנו, אין מה לעשות. אז בואו נתחיל מהמקלדת כי זה נוח. ברמה העקרונית המקלדת היא מקלדת טובה, מרגישה סולידית, זה לא מרגיש לך כמו המקלדות של הניידים הפשוטים במרכאות, כאשר המקשים, לא משנה מה אני עושה להם, לא מרגיש לי כאילו הם זזים ימינה ושמאלה, אני צריך כאילו ממש להזיז אותם כדי שזה יעשה את זה. דבר כזה זה דבר שהוא לא נדיר, אבל כיף לראות מאוד בעולם הניידים, זה פלוס חיובי. כל מי שיש לו נייד יכול להבין אותי, ההרגשה הזאת שהמקש עומד להתפרק לכם מוכרת לרובנו, ובמקלדת הם עשו עבודה מדהימה. הפונקשן קיז זה דבר שהוא מאוד טריוויאלי בכל הניידים, אז אין לי מה להרחיב, בהירות, מצב שינה, כל השטויות האלה, לחבות, כל הדברים האלה זה דבר שקיים, זה מאוד טריוויאלי, אז אני לא נכנס לזה בכלל. כל נושא של המסך, ובכן המסך זה Full HD, 15.6, ככה שבסך הכל אנחנו מקבלים פה מחשב שהוא לפי דעתי נותן לנו את התמורה הטובה, איזשהו איזון טוב מבחינת עבודה, משחקים, או סתם לשבת בלילה לפני שתולכים לישון לראות את לעשות סטרים לסרט שאתם אוהבים, או מה שזה לא יהיה. לא גדול מדי, לא קטן מדי. מסך עצמו עשוי בצורה טובה, דק מאוד. מה שכן שמתי לב, כל הבאזלים מסביב הם באמת עשויים בצבע של שחור מט, עם לוגו יפה יפה של MSI שממשיך שוב פעם עם כל הפים, כל הרכת נושא הזה של הכסוף, שאני חושב שזה ממש ממש יפה. אחרי שדיברנו קצת על פיצ'רים, מסך, מקלדת והכל, בואו נעבור קצת על ביצועים as is per מחשב, ונדבר גם קצת על חיי סוללה, אורח חיים והכל. ובכן, כמו שאני לא יודע אם אתם יכולים לראות, אבל כרגע המחשב מחובר לחשמל.
אני התחלתי את ה... כשהתחלתי את הסרטון הזה, ובכן, הוא היה באזור ה-35%, ואחרי 5 דקות, 6 דקות של heaven, למרות שheaven זה בהחלט מאמץ לכרטיס מסך ומושך את המחשב באמת למצב שהוא נטו גיימינג, שאף אחד לא ממליץ לכם לשחק גיימינג בלי חשמל, כן? אבל כן הייתי רוצה להיות סטחן סוללה, זאת אומרת, מ-30 נפלתי ל-10%, 30% סוללה ל-10% סוללה תוך 10 דקות רבע שעה. כאילו, זה קצת מרגיש לי קצת מדי. בפועל, מניסיון ששיחקתי בו בדום, בכל משחקים שמעבר, כאשר הסוללה היא טעונה במלואה, ללא חשמל בכלל. אנחנו מדברים פה על משהו כמו שעה, בין שעה, שעה וחצי של שימוש שוטף, כולל משחק, מדי פעם לעבור, יוטיוב, זה פלוס מינוס. אם אנחנו לא משחקים, אנחנו יכולים להאריך את הזמן הזה לפלוס מינוס שעתיים וחצי שלוש, שזה בסדר, לפי דעתי זה מספיק, זה די ויותר בשביל מחשב כזה. מדובר פה על מסך שהוא פול HD, מדובר פה על כל מיני פיצ'רים כמו תאורה על המקלדת שאפשר לכבות אותה, אז בסך הכל אני חושב שזה בסדר. מבחינת אחסון והכל, ובכן יש לנו תמיכה ב-M.2, למרות שבפון אנחנו מקבלים עם זה גם SSD וגם 1 טראבייט של הארדיס, זאת אומרת אין לנו מה לשדרג אותו, אנחנו נותנים 16 ג'יגאבייט זיכרון, שוב פעם, זה די ויותר. ואני לא יודע, אני באמת, כל הזמן הזה שהייתי עם המחשב הזה, אני באמת ניסיתי להבין לאן, לאיזה קהל זה פונה? מה, לקהל העסקי? לקהל של הגיימרים? לאיפשהו באמצע? זאת אומרת, כאילו, אני לא מצליח להבין את ההיגיון שבלשים מעבד חזק וכרטיס מסך שהוא בסדר, במחשב שהוא מעוצב בעיניי יפהפה, כאילו, מה, תבחרו מה אתם רוצים. אבל אחרי שימוש של כמה ימים, יותר נכון כמה שבועות עם הנייד הזה, כן אני יכול להבין לאיזה קהל זה פונה. זה פונה לקהל שיש לו קצת ספייר טיים ברכבת בדרך לעבודה, שהוא רוצה לשרוף קצת על כמה משחקים על הדרך, אבל בפועל המחשב הזה יותר מיועד לו לעבודה, רוצה להשאיר רושם טוב ובאמת לתת את המענה הראשוני לכל האנשים. הוא כן נותן לנו תמורה יפה למחיר שלו, שזה ייכנס לפלוסים והמינוסים. מבחינת לדבר שלפחות לפי דעתי MSI כן מצהירים באתר הרשמי שלהם מה המחשב הזה אמור לעשות. אז בואו נתחיל מהפלוסים, בואו נתחיל מהמינוסים, ומשם נסגור את הסרטון. ובכן, נתחיל מהמינוסים, זה תמיד קל להגיד דברים רעים. ובכן, המחשב הזה לא שקט בגיימינג, אני לא יודע אם אתם יכולים לשמוע אותו עכשיו, אבל אני שומע את המעברים שלו. שוב פעם, זה מינוס, אתם יודעים, בסימן שאלה כזה, בגלל שהמחשב לא מוצר, מחשב גיימינג, אבל הוא כן, לפי דעתי אמור להיות טיפה יותר שקט. עוד מינוס, זמני סוללה בגיימינג. שוב פעם, אין מה לעשות, אנחנו חיים בעולם כזה שגיימינג זה חלק בלתי נפרד ממחשב, ולכן אני כן חייב להיכנס לזה, למרות שהמחשב שוב פעם הוא לא מוצר לגיימינג, הייתי רוצה לראות חיי סוללה ללא חשמל, קצת ארוכים יותר, שזה כן הגיוני. ומינוס או לא מינוס, זה כבר ההחלטה שלכם, נשאיר את זה כניטרלי, זה יהיה המחיר. המחיר פלוס מינוס בין 6,000-6,500 שקלים, תלוי בחנות, תלוי במיקום, תלוי בהרבה דברים, אבל אני חושב שזה מחיר מאוד ניטרלי, ואני גם אסביר לכם בחוות דעת האישית שלי למה. פלוסים, מחשב מעוצב ברמה יפהפיה, מקלדת מדהימה, זאת אומרת, רמת גימור מאוד מאוד גבוהה. דברים שאני מאוד אהבתי, שזה מגיע לנו עם כל מה שאנחנו רק נרצה, בלי להתקמצן במרכאות, זאת אומרת, יש לנו SSD, יש לנו 16 ג'יגה רם, יש לנו מעבד i7 שהוא לא U, זאת אומרת, הוא לא נועד לחסוך בחשמל, הוא נועד לתת ביצועים. יש לנו פד לעכבר שלפי דעתי מרגיש מאוד מאוד חלק וטוב. יש לנו בכלל עיצוב כולל למחשב שנראה טוב, זאת אומרת, יש לנו סוג של total package, ואני חושב שמבחינת המינוסים זה דווקא די סוגר את הפינה הזאת. מה חוות הדעת האישית שלי של המחשב הזה? ובכן, אני, כמו שאתם יודעים, לא יודעים, אני כן אוהב לשחק במחשב, אני כן אוהב הרבה דברים, ולכן אני אישית נותן למחשב הזה 7 מתוך 10 כוכבים, ואני אסביר לכם מאיפה ירד גם כל הנקודות. בפועל, כשאני מסתכל על המחשב, כשאני נכנס בסקירה, אני מסתכל מה הצרכן רוצה. הצרכן הולך לפי מה שהחברה מצהירה. זאת אומרת, אם החברה מצהירה שמדובר פה עכשיו על מחשב שהוא לוקשורי, שהוא היי סוסייטי, שהוא יפהפה, אין לי בעיה עם זה, קחו עליו גם 100,000 שקל מבחינתי. אל תתיימרו להיות מחשב גיימינג, אל תדחפו לי פה כרטיס מסך שייתן לי ביצועים לגיימינג. תשקיעו יותר על סוללה, תשקיעו יותר על 1,001 דברים בשביל לתת לנו את הפרסטיג', את היוקרה. תחשבו אולי על רמקולים טיפה יותר טובים. לא יודע, אולי בזלים, זאת אומרת, למה זה צריך עוד כזה עבה פה הפס השחור של המסך? בואו נחשוב קצת יותר פרסטיג'. אמרתם פרסטיג', לכו עד הסוף, לכו all in. הם איפה שהולכים באמצע, וזה דבר שאני לא אוהב, לא משנה במה זה, ניידים, לא ניידים. אז
בקטע הזה אני מאוד מאוד קוטל את MSI פה, אבל אתם צריכים לקחת בחשבון שוב פעם שזה אני מנסה להיכנס פה ולהיכנס במוצר, כי סופו של יום אתם תקנו או לא תקנו את המוצר על פי המלצה שלי. ולכן, לפי דעתי, אם המטרה שלכם במחשב זה לגיימינג, זה לא המחשב בשבילכם חד וחלק, כאילו זה לא מחשב לגיימינג, נקודה. אם המטרה שלכם זה עסקי, זאת אומרת, אתם הולכים לפגישות, אתם רוצים שאנשים יסתכלו עליכם בעין יפה, כי אין מה לעשות, אנחנו צריכים את השעון היפה, אנחנו צריכים את העט היקר, אנחנו צריכים את החליפה הטובה, אין מה לעשות, אנחנו גם נצטרך את המחשב, את המחשב הנייד הטוב, היפה, שמשדר מקצועיות, שמשדר אמינות, ושמשדר בסופו של דבר גם קלאס, מעמד, אין מה לעשות. בימינו, כל בן אדם נשפט לפי הציוד הנלווה שלו, ולא לפי מה שהוא, לפחות עד שהוא לא פותח את הפה. אז אנחנו חיים בעולם כזה ואין מה לעשות. ולכן, כל העולם העסקי, סלש אנשים שדואגים לכך שהם חייבים למראות טובה ולחזות, חשוב להם החזות שלהם ביום יום, הייתי אומר לכם, לכו על המחשב הזה, המחשב הזה בין היפהפיים שראיתי, נותן מראה קלאסי, אלגנטי, נקי, בלי קשקושים בכלל, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. אם אתם המיינסטרים של הגיימינג, חבר'ה, זה לא בשבילכם, אני לא רואה את זה משום חינה, כי הרמקולים לא שם. הסאונד, המעבררים, לא שם, הם לא מיועדים לזה ושומעים את זה על המחשב כשמשחקים בו. אני תוך כדי מריץ לכם את אבן, סך הכל רבע שעה 20 דקות, והמעבררים פה משתועלים בצורה לא, לא, לא הגיונית. אני שומע את זה יותר מהמסגן שיושב מאחוריי. זה לא אמור להיות. וחיי סוללה, זה לא בשבילכם. גיימרים צריכים חיי סוללה, בסופו של יום אתה יכול לשחק במשחק, אבל לא יעזור לכם לשחק אותו חצי שעה. אתה רוצה לשחק שעתיים שלוש, אחרת אל תקנה. בכל אופן, אני מאוד מקווה שאתם נהניתם מהסקירה, אני לא יודע אם כן, לא סך הכל פעם ראשונה שאני מסקר נייד, אני לא יודע אם יש איזשהם דברים שפספסתי, לא פספסתי, ואתם הייתם רוצים שאני אכניס את הסקירות הבאות, אז אני אשמח אם תתנו לי. בכל אופן, תנו לנו בלייק, תירשמו אלינו, בין אם זה לפייסבוק, אינסטגרם, טוויטר, איפה שאתם לא רוצים, בשביל להישאר מותקנים, מתקנים וכל מה שמסביב. אם לא אהבתם, תנו לנו בדיסלייק, למרות שאני לא רוצה שתתנו בדיסלייק, אבל לא משנה. פלוס, מינוס, לא משנה מה, תנו לנו בסאבסקרייב. לא עולה לכם כסף, זה לא משגע אתכם, זה בסך הכל נותן לנו לתת לכם תכנים הרבה יותר מגניבים. אז חבר'ה, אני הייתי מישל מ-PC Galaxy, ונתראה בסרטון הבא.